שלא תעמדו פה לבד, זה טעים. אורן, קח סופגניה. אכלת חיימה, אורן? אכלת חיימה? אני עוד לא אכלתי, אבל אני חושב... אורן, אני רוצה סלפי. תעשה איתי סלפי. תביא תמונה. רגע, למה אתם מתביישים לאכול גיר? אכלנו, תראה, נשאר רק סופגניה. יש לך את החיימה. אכלו סופגניה. עם הגב אליו, מה אתם מדברים איתו בכלל? למה אתה כועס? עם הגב אליו. למה אתה כועס? סופגניה. מה אתם צריכים לדבר איתו בכלל? צריך לדבר איתו. נחפת אביסור בגין כיפת עובד ציבור. אתם לא מבינים שאתם משחקים לידיו ככה. הוא מחפש סומי. אורן, אורן, מה עם הסוואר מהמשפחים? תגיד, אורן, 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 למה הבאת שלך בבחר? מי אתה, אדוני? מי אתה? אני אזרח שרוצה תשובות מחבר כנסת וחצי ציבור. משרת ציבור. אורן חזן הוא משרת ציבור. זה מה שהוא לא מבין. הוא עכשיו כבר לא בקזינו בטובה. אורן חזן, אנחנו אוהבים אותך, אבל אני שמעתי שיש המלצה לכתב אישום. זה מה שאני שמעתי. על תקיפת עובד ציבור, המשטרה המליצה להגיד שאתה המשטרה. רגע, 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 רגע,